תראו מה מוצאים בחצר של מקום שאמור להיות קדוש. יש לנו פה תחמושת למטלר, מטול ללא רטע, שני ארגזים, המסגד כמובן פה ברקע שלנו למעלה, ובחצר, בואו תראו, תחת רשת הסוואה וסמיכה טרמית. הנה המטלר עצמו, ואם היינו מזיזים אותו קצת הייתם יכולים לראות פה כל מיני יישובים בגליל העליון שעכשיו קצת יותר מוגנים בזכות הממצאים הללו. אתמול מצאנו בחוץ לא מעט אמל"ח, היו כמו שאתם רואים גם פה בפנים. המסגד עמוס באמל"ח שמטרתו לראות על מדינת ישראל, רובי צלפים, תותחים ללא רטע והרבה מאוד אמל"ח נוסף. אנחנו עוד באמצע הסריקה של המסגד. במסגד שאנחנו נמצאים בו נכנסנו ובאחד החדרים מצאנו את כל אמצעי הלחימה שפרוסים כאן לפניכם, מנשק צלפים ארוך טווח עם אמצעי ראיית יום ולילה, RPG 29, לא מעט מטולי רימונים, כולל טילי כתף, לא מעט אמל"ח. אנחנו נמצאים בלחימה כבר קרוב ל-48 שעות בכפר שלפי מה שנראה ערוך היטב להתקפה על שטחי ישראל. אלה הממצאים שמצאנו בכמה שעות האחרונות, מערכות הפעלה למטעני חבלה, מטעני חבלה, טילי נונטט, ציוד לחימה רב. נעשה כל מה שצריך וכל מה שנדרש בשביל להחזיר את תושבי הצפון הביתה.